עד עכשיו היה מרתק, אני חייב להגיד, כל אחד מכיוון אחר לגמרי, על עניין אחר לגמרי, אבל אני חייב להגיד שאני מאז ששמעתי את גיל, אני באי שקט, אני עומד, אני לא... ככה, כששמעתי את הדברים שלך, אז באמת הייתי על סף בכי. אני לא מגיע לסף בכי הרבה מאוד פעמים. אז לפני שאני מתחיל להציג את המצגת, שהוא אולי המצגת מבחינה ויזואלית הכי משעממת שעשיתי אי פעם, אני חייב להגיד. זה לא אישי, אבל פינוי-בינוי מהסוג הזה שראינו, זו לא התחדשות עירונית. וזה לא צדק חברתי, ואם אפשר להגיד משהו, זה בדיוק באופן קטגורי, ההפך מצדק חברתי. ואני משער שזה נובע פשוט מכל מיני סיבות, שאני בטוח שחלק גדול מהם הם באמת לב רחב וכוונות נהדרות. אבל אני... בואו נתחיל עם משהו אחר. מישהו מכיר מדריך שהוציא משרד השיכון והבינוי בנושא איך לתכנן בנייה רוויה? לא. כן. הבית משותף. כן. זה לא המשרד שלי, אוקיי? משרד אחר, אבל אחלה מסמך, והמסמך הזה יש לו שורה תחתונה אחת. חברים, אל תהיו שותפים ואל תתכננו מבנים לאנשים שלא יכולים לגור בהם. זה השורה היחידה התחתונה של המסמך הזה. עכשיו, זה נהדר שהאנשים היקרים האלה מצליחים להגיע לדירה שהיא הרבה יותר איכותית מהדירה הקודמת שלהם, ושיש להם ביד איזשהו נכס שאפילו אם הם לא מתכוונים לגור בדירה הזו, הם יכולים אולי למכור את הדירה, ואז יש להם משהו בכיס, משהו ביד, להתחיל איתו חיים יותר טובים. אבל אז הולך לאיבוד אספקט אחר של מה שראינו קודם, וזה הרס הקהילה. כלומר, בסופו של דבר, החוזק של עיר, החוזק האורבני, המקומות שאנחנו נהנים לראות אותם כערים עם חיות מאוד גדולה, לונדון, ניו יורק וגם תל אביב, זה החוזק האורבני שלהם, שהבסיס שלו הוא החוזק האנושי. הקהילות, המפגשים, ריבוי התרבויות, המפגשים בין סוגים שונים של אנשים, זה נותן את החוזק הכלכלי, באותה מידה שזה נותן את החוזק התרבותי. ומבנים מהסוג הזה, או שכונות, או מתחמים מהסוג הזה שבהם אתה לוקח קהילה ואומר, הנה אני נותן לך דירה שאין לך סיכוי שבעולם לשלם את התשלום החודשי של חברת הניהול, בשאיפה שלא יקרה שום דבר שיצריך. זה לדעתי... אני רגע, זה לדעתי בעייתי. מורכב. שלא להשתמש בדברים במונחים קשים יותר. טוב, אנחנו מכירים את התמונות האלה, אנחנו יודעים איך נראה העולם בלילה, אגב זה לא אמיתי, אין דבר כזה שכל העולם בלילה אותו זמן. לא, מישהו חשב את זה? אבל, חבר'ה, חשמל, הדבר הבסיסי ביותר, הדבר הבסיסי ביותר, אנחנו ראינו, אני אחזור אולי לתמונה כדי שנראה את זה. תסתכלו פה, תסתכלו על אירופה, תסתכלו אפילו על הודו, שמתחילה להתפתח, על סין, שלא לדבר על יפן, מלזיה, ואז על אפריקה. זה לא שאין שם אנשים, אגב. יש שם אנשים. זה רק שאין להם חשמל. אין כסף לחשמל, אין להם תשתיות. טוב, הדברים קצת יותר ככה משעממים. אלה חלק, זו חלק מהרשימה של מה שבניין שלא בבנייה ירוקה. לא כל הבניינים, חלק מהבניינים שלא בבנייה ירוקה, אבל
אלה חלק מההשפעות הפחות מוצלחות של בניינים. התחלואה, המתח, העייפות. עכשיו תחשבו שזה מגיע על בסיס של מתח שגם ככה יש, כי אין לך זמן, אין לך כסף, אין לך בריאות, אין לך, לא יודע, אין לך יכולת להגיע לעבודה בפחות משלוש שעות. הרבה מאוד דברים. כל הדברים האלה יושבים על דברים נוספים, ואז מחמירים אותם. זה קצת מהתועלות, אני נותן ככה בתאימות, כי זה לא הדבר העיקרי, אבל רק שנדע על מה אנחנו מדברים כשאנחנו מדברים על בנייה ירוקה, מעבר לזה שזה חוסך לנו כך וכך מאות אלפי עשרות שקלים, אגורות וכבר בחשבונות. צמצום אסתמה. תחשבו למי יש יותר אסתמה ולמי יש פחות אסתמה, ואיזה קבוצות אוכלוסין. צמצום שפעת והצטננות, דבר קטן מאוד, אבל כמה חשוב לבן אדם שהמשכורת שלו היא 3,500 שקל לא להפסיד יום עבודה, לעומת כמה חשוב לאדם שהמשכורת שלו, בוא נגיד, קצת יותר. ועל פה אנחנו מגיעים לחלק הממש מנתק, הטראפי ונהדר של המצגת. אחוז חולי האסתמה, לפי גיל ופטור מביטוח לאומי. אני לא יודע אם אתם יודעים מה זה פטור מביטוח לאומי. פטור מביטוח לאומי זה אומר שאתה ממש ככה באדרר, בתחתית הרשימה. חבר'ה, לעניים יש יותר אסתמה, שלא לדבר על יותר מחלות אחרות. מה אנחנו מוציאים? הוצאה. פשוט דברים מאוד מאוד פשוטים. עכשיו, אני לא מדבר על הכמות, אוקיי? אני לא מדבר על זה, כי זה יכול להטעות. אני מדבר על זה, אוקיי? על כמה אנחנו מוצאים על תחבורה? מה האחוז שאנחנו מוצאים על תחבורה? כמה אנחנו מוצאים על חשמל מתוך האחוזים, מתוך ההכנסה הפנויה שלנו? זה, אגב, עשיתי את התחשיב, אתה אסור, זה לא, זה 1.9. זה 1.9 כפול זה. כלומר, אם אני עשיר, ההוצאה שלי על חשמל, מתוך מה שיש לי, מתוך החשבון בנק שלי, 2.4%, אם אני עני, 4.6. זה לא בגלל שכעני יש לי יותר מזגנים. לא, אני אקפוץ לפה. זה כי אני נדרש לזה יותר. עכשיו, אם אני עני, יש לי יותר מזגנים או פחות מזגנים? אוקיי? יש לעניים חצי מכמות המזגנים שיש לעשירים. עכשיו, מה זה אומר? זה לא הולך להשתנות. אני לא הולך לספק לכולם מזגנים. לא בטוח שאני יכול, אבל אם הייתי יכול, אני לא בטוח שזו הדרך. אז מה אפשר לעשות במקום לספק להם מזגנים? לספק להם דירות, קצת יותר מוצלחות. דירות שנדרשות למזגנים קצת פחות. מדינת ישראל רוצה לבנות להשכרה. אין לי לבנות להשכרה, אני לא יודע, יצא לפועל. הרבה. אנחנו עכשיו בדיונים, איך בדיוק זה יעבוד, תהיה חברה, לא תהיה חברה, יהיה הרבה, לא יהיה הרבה, זה יהיה בפריפריה, על חשבון השטחים הפתוחים, זה לא יהיה, כלומר זה יהיה תרגום אגב, זה יהיה במקומות שבהם יש מעט מאוד תחבורה למקומות התעסוקה או לא. אבל בסופו של דבר, איזה מבנים אנחנו רוצים לתת להם? אנחנו רוצים לתת להם מבנים שהם יצטרכו לשים מזגן, שתצרוך את החשמל שלו משמעותית, ואז לאכול עוד יותר מהכיס או לא. זה הכל מספרים. כשאנחנו מדברים על בנייה ירוקה, הנטייה היא לחשוב, אוקיי, זה בנייה לעשירים, זה בנייה... אגב, זה בנייה ירוקה, כלומר, זה בניין שהוא אוף רגליד, הוא ירוק, נהדר ואחלה, והוא גם מאוד יפה בעיניי, כמובן אחרות. אבל השאלה היא בנייה ירוקה מהסוג שבישראל אנחנו נדרשים אליו. אני לא בטוח. יש
מבנים שרואים אותם במגזינים. הם מבנים יפהפיים. והם גם יפים וגם ירוקים, בלי פלטינום. בית יפהפה על ראש גבעה באמצע שום מקום, אתה נוסע קילומטרים על קילומטרים ברכב פרטי, בשאיפה צ'יפ או משהו כזה, כדי להגיע אליו, אבל הוא בניין ירוק. זה פלטינום. הוא גם חוסך לו חשמל, וזה טוב, באמת לבעל הבית אין הרבה כסף למחל, אז זה חשוב. עכשיו, חלקנו מתכננים, חלקנו קרובים לתחום התכנון או לתחום המדיניות. אנחנו צריכים לחשוב טוב, מה אנחנו אומרים לקליינטים שלנו? מה אנחנו אומרים לאנשים שאנחנו יושבים איתם בישיבות, בוועדות? מה אנחנו אומרים לחברים שבמקרה יושבים בוועדות? האם אנחנו אומרים לקליינט, טוב, הנה, יש לי אחלה רעיון בשבילך, כך, ארבע חלופות, כל אחת יותר יפה מהשנייה, ובסופו של דבר, בתחשיב, יוצא שאני משלם על השייש, קררה, אני משלם על ברזים אלקטרונים, אבל הם מזהב. אף אחד לא שואל את זה, כמה אני משלם תוספת עלות לשייש קררה. מה תקופת ההחזר של שייש קררה, מה שיודע? אז למה שואלים לי את השאלה? מה תקופת ההחזר של מערכת חסכונית? או מה תקופת ההחזר של בידוד? בידוד איכותי בקיר. אז צריך לשאול. כן, די כבר, קונה את התשובה. כשאנחנו מדברים עם קליינטים, לא משנה אם הקליינט הוא יזם, הוא חברה ציבורית, אנחנו צריכים לחשוב קצת יותר במקרו, קצת יותר בגדול, קצת יותר לעתיד, קצת יותר עמוק ומתחת. החבר'ה שיושבים על המדרכות, לא החבר'ה שיושבים במה, על מרפסות ומגדלים. אגב, היית פעם מישהו יושב על מרפסה שם? עכשיו טוב שיש מרפסות. זהו, אני קיצרתי מאוד. הדברים שאמרתי היו במסורה, אני מקווה שהם נכנסו ללב. תודה רבה. אם יש לכם שאלות או טענות לממשלה, שזה גם אני אשמח לפעמים רחבות. האם התחבורה הציבורית? מתי תהיה? מתי? עד מתי? תראי, אני הייתי אתמול בקורס בנייה ירוקה לקבלנים, שזה חוויה, ואני חייב להגיד, אני כל כך שמח שזה קיים, ואני כל כך מודה להתאחדות בוני הארץ שהם הסכימו להיכנס להרפתקה הזו. וכמובן המועצה שמיישמת את הדבר הזה. אבל נכנסתי לשם באיזה פינה איכשהו, עם מישהו שעיקר העבודה שלו זה בנייה צמודת קרקע. איכשהו נכנסתי לזה, ובאמת השתדלתי לא להיכנס יותר מדי לפקוח בעניין, אבל התחלנו לדבר על זה. למה זה לא ירוק? למה אתם לא נותנים תו ירוק לבתים פרטיים? אגב, אנחנו לא נותנים תו ירוק. וכשאמרתי את המשפט, אגב, לקח להם קצת זמן להגיד את המשפט, שהנזק הסביבתי של בניינים, של בתים צמודי קרקע גדול מהתועלת שבבנייה ירוקה שלהם. הם התחרפנו קצת. אבל אתה לא רוצה לתפוס את כל הבניינים האלה שבונים אותם ולעשות אותם ירוק לפחות? כן, אני רוצה, אבל זה קצת גרינווש. כלומר, אני בסופו של דבר אומר, אני נותן סתם, הדבר הזה ירוק, ויש לו נזק היום. אחד הבעיות שיש לנו בישראל זה מכיוון שכל כך הרבה התחלות בנייה ישנם היום בבנייה פרטית, אני לא יכול לתכנן עבורם תחבורה ציבורית. אין להם תחבורה ציבורית. אין לי איפה ליישם את זה שם. זה לא יכול לתפוס. אני לא יכול להגיד לאף חברה, תשמעו, אני נותן לכם קו, והיום מחלקים הרי לפי קווים, אני נותן לכם קו, אבל אתם תאספו בסך הכל על פני, לא יודע, נסיעה של 60 קילומטר,
חמישה אנשים. אין, בעיה קצת. בעיה נוספת. מה? אוקיי, אני גר בירושלים. אגב, אם מישהו רוצה אתם בירושלים. חזרה. תודה. תשמרי ידים שאני לא יודע. אני גר בשכונת תלביות, ומוסיפים לנו עכשיו עוד שכונה מדרום. טופוגרפיה הזויה לחלוטין, לדעתי העלויות שם יהיו מעניינות. ובאנו בטענה, אבל חבר'ה, מה עם התחבורה הציבורית פה? הם אמרו, אין בעיה, תכננו את הרחובות פה ככה שהתחבורה הציבורית יכולה לתת שירות. יופי, אבל הרחובות מתחברים לרחובות שבהם אין אפשרות לתחבורה ציבורית, כי הם לא מתוכננים. אז אמרו, טוב, אבל זה מחוץ לקו הכחול, מי הזכיר פה קו הכחול? זה מחוץ לקו הכחול. זה לא אני, זה קומפליץ. אז יש בעיה, אני לא פותר את הבעיה, אני לא עונה לך. יש בעיה בתחבורה ציבורית, יש בעיה שאנחנו לא מתכננים אולי בתור הדבר הראשון בתוכניות כאלה את התחבורה. יש כזו גישה לחניות. עם כל הכסף של החניות, אתה לא יהיה לפתור את בעיות. הבעיה עם הפתרון הזה הוא שהוא הגיוני. עכשיו, לגבי הפתרונות של דיון, תמיד אפשר לבנות עוד כמה יחידות דיור שמינהלו את ההחזקה. אגב, אני רוצה לתקן אולי רושם, אני לא אומר שפינוי בינוי זה רע. לא, כלומר, זה גם דברים שאני חושב. יש מודל שעכשיו מנסים אותו, נראה איך זה ילך, מודל של מרחב, מי שמכיר, לפינוי בינוי. אבל פינוי בינוי שעובד לאט, כלומר אנחנו מוצאים מקומות, או הם מוצאים מקומות שבהם ניתן קודם כל לבנות בניין נוסף. כן, פינוי בינוי. אני רוצה גם להגיד משהו על צפיפות מגדלים, מעבר לנושא של עלויות של מגורים בבנייני מגדלים. הצפיפות שמושגת על ידי מגדלים גבוהים לא עוזרת המשרד להגנת הסביבה להרגיש טוב. זה לא הצפיפות שאנחנו מקבסים. אפשר להגיע לאותה הצפיפות בבניינים הרבה יותר נמוכים, בשימוש הרבה יותר חכם בשטחים בשטחי הביניים, בשטחי ציבור שהם איכותיים. אפשר לתכנן את זה אחרת. אני לא אכנס את זה, זו לא ההרצאה, אבל יש פתרונות. ומתחילים עכשיו לחלחל, ואני מקווה לטוב. אז אתה מקווה לשכונה כמה שקרה. אוקיי, אני לא אכן, אני לא אכן. I won't get faded. אני הייתי שותפה במהלך הגורם לבת ים. כן. האמת היא זה היה פעם ראשונה שבאתי לבת ים, ואישי היקר אמר, אני לא אתן לך לצאת לבת ים, אני באה איתך. וכך היה לי, זה היה לפני עכשיו חמש שנים, נסעתי לבת ים, לא באה איתי. לרומא. אני נדהמתי, אבל לא נדהמתי, כיוון שזה לא היה כל כך נורא, ואני נדהמתי מהמינטות הזאת של המבנים, שזה באמת, מי שלא מכיר את זה, זה מנה קדושה ונבהלים. אבל אז ראיתי את העיקרויות של הדברים האלה, ואחד מהדברים זה הקשר עין מאותם בלוקים לקרקע, כלומר הדבר הזה הוא אמצעי לפיזור, לשמירה, whatever. אחר כך הם הראו לי איך שהם בנו את האורידו, ובנו כמה מגדלים שם בדרום, שזה היה פה מהצרוי, שזה פשוט מחריב כמה שזה היה נורא. ואני שואלת, איך הם יודעים להכיר במה שיש להם כנכס, במקום שזה הבעיה, אלא פתאום להבין שזה הנכס. זה שאין את החניות הטובות, זה שהמדרכות רחבות שם, זה שיש קישוריות. איך אפשר באמת להפוך את זה למשהו ש... תמר, את עובדת על כביש 6. שזאת ההחלטה בממשלה, ואני לקחתי את זה... ואת נלחמת שם מלחמות לא פשוטות. זה לא הלך חלק. והסיבה, אני מנחש לפחות חלקית, הסיבה שזה לא הלך חלק, זה כי היתרונות לא היו פשוטים. כי היה פה קונספט מורכב שאומר, התועלות פה הן לא תועלות כל כך ברורות, כל כך ישירות,
זה לא אחד לאחד, זה אחד לאחד. לא, ממש לא, זה לא היה ככה. כשאני עשיתי את V6, ואחר כך חזרתי אותו, אחר כך גיליתי מה זה, איזה נקרא שם, מסמך נועל פרט. נועל פרט של משרד התחבורה, יחד עם משרד האוצר, הוא שואל מה הכדאיות הכלכלית של פרויקט תשתיתי למען ציבור במדינת ישראל. וכשהתבדקתי, אני הלכתי ישר לפרק של הסביבה, כמה שלא עניין אותי כל דבר אחר, אפילו לראות איך הם אותם חברים את זה, לראות את הכדאיות לציבור. והיה פרק שם, שמתוך 20 עמודים, היו שם 19.5 עמודים על הנושא של המיגון האקוסטי, מי שאת תראית, מה, יודעים לתמחר את זה, יודעים מה הנוסחות, והיה חצי עמוד על הנושא של ההיבט הסביבתי, ומה שהיה כתוב שם, שנורא קשה לתמחר רגישות סביבתית וערכיות סביבתית, ולכן לא לתת מחיר, ורק לתת תיאור איכותי. אז זה אומר שאם כשרוצים את הכדאיות הכלכלית של פרויקט כזה, אגב, בתחבורה ציבורית... אמרת מה שהתכוונתי, זה בסדר, זה אמרת אותו דבר. תחבורה ציבורית בכלל לא הייתה קיימת, כל הכדאיות הכלכלית הייתה על פי התחבורה הפרטית. ואז שלחתי... תמר, לו אני רשות מקומית, תקשיב, לו אני רשות מקומית, ואני אומר, רגע, האם שווה לי להשקיע כרגע בתחבורה ציבורית איכותית? בואו נלך עד הקצה. תחבורה ציבורית איכותית שהיא אפילו זולה. יעילה. יעילה בסדר, איכותית זה יעילה. אבל שלא צריך לשלם כמויות כדי לקבל אותה. ואני אומר, אוקיי, מה תקופת ההחזר שלי? תקופת ההחזר זה מונח נהדר, אבל אז צריך לרדת להגדרות, אוקיי? מה נכנס לתחות התחשיב של תקופת ההחזר? כשאני אומר, אוקיי, בוא נבנה בניין ירוק, אבל בניין ירוק כולל לא רק מערכות אלקטרומכניות יעילות, הוא גם כולל מבט אל החוץ. מה תקופת ההחזר? מישהו יודע מה תקופת ההחזר של מבט אל החוץ? שבועים בשיח הזה. אגב, יש תקופת החזר למבט על החוץ וסיטואציות מסוימות, בעיקר בבתי חולים. קיצור של יום וחצי בזמן השחרור, יש לזה ערך כלכלי, ניתן לחשב את זה. ביום שנערי האוצר יכניסו את התחשיב הזה לתוך התחשיב שלהם, אני אפוך לצנצנת מעלן בעל שמונה. אבל... אבל נעשו את זה בבתי מלון, מי שמשלם החלום מול מופלומן, מי שמשלם מול חניה, אז יודעים את התחשיב. כן, אבל המהפך הפסיכולוגי עוד לא קרה. המהפך הפסיכולוגי שאומר, זה תוצאה של זה, זה עוד לא שם. שאתה מוכר לגבי יותר להיקרה, שיש לה נופר... יש הבדל בין קומה 5, קומה 15. ההפרשים הדלתות האלה קיימות היום, כל מזמן זה קיים, נכון? אנחנו הבאנו את המומחה הגדול ביותר שהצלחנו למצוא. לנושא של תחשיבים כלכליים של בנייה ירוקה. והפגשנו אותו, גרג קאץ, והפגשנו אותו עם שר החינוך, הפגשנו אותו עם משרד האוצר, אפילו עם אגף כלכלה במשרד שלנו. אף אחד, והפגשנו אותו עם התאחדות, הצמרת של התאחדות בוני הארץ. והוא הביא את כל המתודולוגיה הכלכלית, הוא כלכלן אגב, הוא לא רק בכלל בכלל, הוא כלכלן. והוא הביא את כל התחשיבים. עכשיו, משרד הביטחון האמריקאי והצבא האמריקאי מסתמך על התחשיבים שלו. וזו הסיבה שהם הלכו למאופסי אנרגיה ולבנייה ירוקה. משרד האנרגיה הסתמך על התחשיבים שלו. משרד הבינוי והשיכון האמריקאי מסתמך על התחשיבים שלו. אבל מהרי האוצר, התחשיבים האלה זה רך. אני לא יכול להכניס פריון בעבודה לתוך תחשיב כלכלי. הרי זה לא הולך תוכיח. עכשיו, זה לא שהוא לקח. יש טווח של פריון בבנייה ירוקה, הטווח כרגע הוא פחות או יותר בין 2%. הטווח הקשה בין 2% ל-16 בערך, אפשר להגיע גם ל-35%. הוא לקח 1%. אוקיי, זה לא שהוא השתולל. אבל הוא הכניס את זה לתוך התחשיב של תקופת ההחזר. זה לא, זה רק מדי, אנחנו לא יודעים איך עושים. כן. שאלה, גם אליך, אבל גם אליך, אני חושב שלנו.
סביב הנושא של פינוי-בינוי, אני לא מהתחום, אבל מה שאני מכיר, הבעיה הכי גדולה פינוי-בינוי זה איזשהו פער שפרויקטים כאלה עושים בדרך כלל בשכונות זולות, מחיר נמוך, כדי שהקבלן יסיר את ההשקעה, הוא צריך לבנות כמות מאוד מאוד גדולה של דירות, נדרש במקום גבוה, התוצאה היא פרויקטים מפלצתיים, תושבים מתנגדים והפרויקט נופל. אז איך, איך אתה רואה את זה, אפשר לראות את זה אחרת, לפתור את זה? אני יודע שבירושלים, המהלך שעשו בזמן האחרון, אחרי הבנה שזו את הבעיה, זה שהעירייה שמה כסף, היא ויתרה על היטל השפחה. אז זה סתם, זו גישה אחת בפתרון הזה, לא יודע מה ניסיון שלך, אתה רואה את זה, וגם נראה. אני אגיד רק משהו לגבי הנושא הזה, וגם משהו לגבי מה שאמרת. אני מאוד מסכים איתך, שאם תוצאה של פרויקט פינוי-בינוי זה אומר שהתושבים הקיימים עוזבים, הפרויקט בעיניי נכשל. אני לא יודע אם זה יעלה מתוך מה שהצגתי, אבל ג'נטריפיקציה מבחינתי זה כישלון. ואני חושב שצריך קצת להימנע מהפטרונאז' הזה שהעניים יישארו עניים והם לא יכולים להחזיק והם לא יכולים לשלם. אנחנו יודעים איך לחיות טוב, הם תמיד יחיו רע. אני חושב שגם אנשים שהיום לא משלמים ועד הבית, כשהם נכנסים לבתים חדשים, איכשהו הם משתלבים נכון בעזרה שאנחנו צריכים לעזור. ואנחנו יותר עסוקים בלחשוב איך ולא מדוע לא. איך לעזור לאותם אנשים כן להישאר בבתים, אנחנו עסוקים בזה הרבה יותר מהתכנון. איך לעזור לאנשים האלה כן להישאר בבתים, איך למצוא את אלה שיש להם כסף ושישלמו, ואיך לעזור שהפרויקט יעזור לאלה שאין להם להישאר בפרויקט ולהיות שותפים לו בתשלום נמוך. קודם כל, זה נושא אחד שרציתי לענות, אני מצטער שלא התפרצתי, זה מאוד לא ישראלי, אבל בכל זאת יש תשובה. אני רגיש את התוצאים, תעזר לי. לכן אני מצטער, זה נראה כאילו אין תשובה. לגבי מה ששאלת, קודם כל, עיריית ירושלים לא השקיעה כסף, לוותר על היטל השבחה זה לא להשקיע כסף. היא נמנעה מלקחת כסף מהפרויקט בנושא של מסע. לא, זה לא צחוק, זו הבחנה מאוד חשובה. באמת, זה כלי. שהוא כעיקרון זמין לרשויות, והן לא חושבות תמיד להשתמש בו. עכשיו, אתן לך דוגמה לפרויקט שאני מנסה להוביל בירושלים, ויש לו סיכויי הצלחה נהדרים. כרגע זה 1.5%. בסדר? בהתחדשות עירונית, אם יש לך 1.5% סיכויים, אתה צריך ללכת קדימה, כי רוב הפרויקטים 0% סיכוי. אני אמרתי שבשכונת מצוקה בירושלים, ובאמת שכונת מצוקה, למה אני צריך ללכת לפי כל המשרדים הממשלתיים, ולא דווקא המשרד להגנת הסביבה, בתקן החנייה יהיה 1.5 חניות מכוניות ליחידת דיור, שלרוב האנשים הקיימים אין בכלל מכונית. ואם אני אבנה להם עכשיו חנייה באזור ירושלמי, שעולה בסביבות ה-70, 80, 100 אלף שקל למקום חנייה חצוב, למשפחה שאין לה מקום חנייה, ואחריח אותם לחיות בשכונה של פי 1 ל-7 או 1 ל-5, כי הייתי צריך לבנות עכשיו 1,500 חניות, בעצם גרמתי אליהם נזק. אז אולי אפשר לחשוב שבמקום כזה, שאטל שמעביר את התושבים שאין להם אוטו לרכבת הקלה כל רבע שעה בעלות מינימלית, ויש בו 50 מכונות car-to-go שאפשר להזכיר לפעם בשבוע אם אני צריך לנסוע לחברים וכן הלאה וכן הלאה, ואופניים וזהו, אז קיבלתי מכתב, אל תבוא יותר לירושלים ואל תדבר עם אנשי הסביבה. אבל אנחנו, כמו ששמתם לב, לא מתייאשים בקלות. אני חושב שאחת הבעיות שאתה אומר, איך זה נהיה היחס של פינוי-בינוי 1:4, 1:5, כי אנחנו שבועים בפרדיגמות. דירה צריכה להיות כך וכך מטרים, הבנייה צריכה לעלות כך וכך כסף, חנייה פרטית זה חובה, ולא רק מקום אחד, וגם לתושבים וגם לאורחים, וכולם צריכים מכוניות, ואני כל כך נהנה לנסוע בכביש 6, אבל אני שואל את עצמי, אם במקום כביש 6 היו 6 מסילות רכבת, מה היה קורה למדינה שלנו? אז יכול להיות שאנחנו קצת שבועים מדי בפתרונות, והתמכרנו למכונית ולפאר ולגודל הדירות, וזה מוביל אותנו לפתרונות מאוד חד-ממדיים בנושא הזה. אנחנו מנסים להוביל שינוי, לא יודע. אני רוצה לספר לכם. אנחנו הקמנו את הסניף הישראלי של ה-City BOH, Council of Tall Buildings, Urban Habitat, עם הדגשה על Urban Habitat,
ויש כנס בשנגחאי בספטמבר, אני מזמין אתכם לנסות להצטרף. ואנחנו הבאנו, פגשנו בכנס בלונדון בשנה שעברה את מהנדס העיר של לונדון סיטי, פיטר ריס, הוא היה פה בארץ, הזמנו אותו לבקר, הוא נורא שמח, ביקר, תל אביב, ירושלים, והוא בא לדבר. אז הוא אמר לנו, תראו רבותיי, אני משתגע ממה שאני רואה פה. בלונדון, עיר פחות מתל אביב, אבל בכל זאת עיר, 95% ממי שבא לעבוד בלונדון סיטי מגיע או בתחבורה ציבורית מסילתית, או באוטובוסים, או באופניים. 5% בלבד במכוניות. קודם כל נהיה שקט גדול. אחר כך אמרו לו, טוב, לכם יש כסף וזה. הוא אומר, איזה כסף? תראו את החניונים שבניתם ב-25 שנה האחרונות בתל אביב, יכולתי לבנות פעמיים את הרכבת התחתית. וזה כבר עניין של ניהול ולא של תכנון. אתה רוצה לתת עוד אופציה, אני לא יודע כמה היא ריאלית, אבל יש אנשים שחושבים שאולי כן. יש בעיה במפתחות של הפינוי-בינוי. כלומר, הבעיה הכלכלית היא לא משהו שאנחנו באמת יכולים להתעלם ממנו, היא אמיתית. נשאלת השאלה האם ניתן היה לחשוב באופן מרחבי קצת אחר על הפתרון של פינוי-בינוי ולהגיד רגע, יש לנו, לצורך העניין, 3 פרויקטים של פינוי בינוי. אחד בירושלים, אחד באשדוד, והשני במרכז תל אביב. בואו נשחק קצת עם המפתחות, וניתן את הדירות הנוספות במקומות אחרים. נתייחס להכל כפול. אני מעלה את זה כאופציה. יכול להיות שעכשיו אנחנו מצליחים קצת לפתור את הבעיה של המפתחות שיש לנו באשדוד, כי באשדוד זה לא כדאי. בואו ניתן את הדירות האלה דווקא במקום אחר. עכשיו זה לא דיור, שבהם זה כדאי. ולא רק שזה כדאי, אלא אפשר להוסיף עוד יחידות דיור, כי שם יש דרישה ליחידות דיור דווקא קטנה. ובואו נשחק עם זה קצת. עכשיו אין ספק שצריך איזשהו גורם מתכלל, לא יודע, מישהו אמר משרד הבינוי והשיכון, לא יודע, הם מסוגלים, הם רוצים, אבל אפשר לחשוב יצירתי. מה שאתה אומר, זה קודם כל גם את נושא של תמ"א 38. תמ"א 38 לסיכום אמר דבר נעשה במקומות שבהם פחות צריך תמ"א 38, והוא פוגע במקומות אחרים שזקוקים לזה. תמ"א 38 בינתיים רלוונטי רק לאזור הביקוש. נכון. הוא עוד לא כישלון טוטלי, אבל הוא לא הצלחה מסתברת. יש שאלה, גיל, אליך, שאתה דיברת על זה, זה של הג'נטיפיקציה, וזה מגיע פעמים מאוד יותר מדי מאוד שמרתי, הייתה ג'נטיפיקציה בנושא של פיזיבית. אני מניח שנעשה זה תקשיב, כי אנחנו יודעים שבראש שאנחנו עולים לגובה, גם העליות, בעיקר עליות ההזקה, הן ברמה גיאומטרית עולים או עולים למעלה. האם נעשה את התחשיב, ואני מופת על התואר של השם, על הגובה האופטימלי, הגובה הנכון לבניין, שבו באמת אותם הדיירים שאתה מחזיר אותם חזרה למקום כאן יוכלו לשאת בדברים האלה. ואז הוא בא לייצר צפיפות בצורה אחרת, ולא לשאת את זה על הגובה. נעשתה בדיקה כזאת. עכשיו, נעשתה בדיקה. אז מה באמת הגובה אופטימלי? כי זה מגיעים בבינוי ל-32 קומות, או אם אנחנו עושים... לא, עמוס יוראים. עמוס יוראים, עושה בדיקה כזו. כי אם אנחנו עושים של... לא רק איבה, שום סיכוי. בואו נבדוק את זה, את זה, את זה, את זה, את זה. ועושה המון המון מודלים, ובחן איפה העלויות הן סבירות, איפה זה יוצר מרחקים סבירים בין מבנים בלי לייצר איזשהו מפלצת, איזשהו מרחקים עצומים יותר מדי גדולים בין המבנים כדי, כי צריך בכל זאת לשמור על מרקם סביר כלשהו כדי שזה יהיה אורבן. והוא הגיע, יש לו מפתחות. עמוס יוראים. אחלה עבודה. אני רוצה לתת לך נקודה על הנושא הזה, אני לא מכיר את המחקר המדויק הזה, אם הוא טוב או לא, אלא להפנות אותך לאותם בתים שעולים הרבה כסף בגובה, ואם תחקור את העלויות לעומק, אתה תראה שחלק גדול מהעלויות
הן עלויות של יוקרה שמאפיינת בנייה לגובה, למשל תל אביבית שאנחנו מכירים. זאת אומרת, שומר 24 שעות בלובי, בריכות שחייה, מרתפי יינות, מרקררי, אני לא יודע מה, יוצרים עלויות מאוד גבוהות שאין בהן צורך. אם אתה מתכנן שכונה גבוהה, אני לא יודע אם דווקא 12 או 20 קומות, אבל אתה מנע מלעשות את כל הדברים, ובנושא חזיתות אתה הולך לאנטי ונדלים, חומרים חזית, יחסית עם פחות צורך בתחזוקה וכדומה, אתה יכול להוריד משמעותית את העלויות גם בלי קשר לגובה או לדיירים שאתה נמצא. זה שמוכרים לעשות את מגדלי הקירוב וועד הבית הוא גבוה, לא כל המחיר של ועד הבית הוא בגלל שהבניין גבוה, אלא בגלל מערכות סופר יוקרתיות ומערכות יוקרה ופינוק וכדומה, שזה נחמד מאוד למי שצריך אותם, אבל זה לא באמת חובה. ולכן אתה יכול, ואני חושב שזה לא קשור לפינוי פינוי, גם כשאתה בונה סתם, היום אנחנו מתמודדים עם מצוקת דיור מאוד קשה, גם כשאתה בונה סתם בניינים, אתה צריך לחשוב טוב טוב מי הקהל שאתה רוצה שיבוא לשם, וכמה באמת הוא מוכן ומסוגל לשלם ועד הבית. כי לקנות דירה זה דבר אחד, ולשלם חודש בחודשו זה דבר אחר, זה בא מקופה אחרת, ובתים שמוזנחים על הרקע של חוסר יכולת לשלם ועד הבית, זה הרבה יותר גרוע מאשר אם מישהו מוכר את הדירה. ממש משפט, כי אנחנו בדרכתי לבדוק את השאלה של משפחות עם ילדים קטנים שגרים בבנייה לגובה במדינות אחרות. באיזה ערים בעולם, בערים מפותחות, יש משפחות עם ילדים שגרים במעמד ביניים, לא דווקא באנשים עשירים בניו יורק שגרים בבנייה לגובה. ומה שעשיתי זה לעיריית תל אביב, ומאוד הופתענו מהתשובות. מצאנו וחיפשנו דוגמה מוצלחת. Maybe somebody here has a good example. כי בניו יורק זה בעיקר לאנשים במעמד או גבוה או נמוך בבנייה לגובה. ובלונדון זה לא, זה בעיקר בנייה לגובה זה משרדים ופחות מגורים בין זה מגורים, אז זה בעיקר דירות קטנות ורווקים. תחתי מהר. גם בטורונטו, בוונקובר מצאנו קצת. בוונקובר זה התחלה של דוגמה טובה שבנו, אמרו 25% מכל הבנייה הגבוהה במרכז העיר ילך למשפחות עם ילדים, נבנה אותו בצורה כזאת, אבל זה בנייה מקומות 1, 2, 3, 4, ואז הבניין הופך להיות בניין גבוה. פשוט סוג טיפוס בנייה אחר. חוץ מזה, the only really good example שמצאנו היה בסינגפור. ושם יש משטר עיבוד ותחזוקה אחר לגמרי ממה שקיים אצלנו. לא בדקנו את דרום אמריקה, יכול להיות שיש שם. תודה רבה. אני רוצה להודות באמת בקרב לב על דיון מרתק ולכל הדוברים היום. המון תודה. כיף לסיים את הסדרה.